Perek Yud Aleph. ויהי העם כמתאוננים רע באוזני אדוני, וישמע אדוני ויחרפו, ותבער בם אש אדוני, ותאכל בקצה המחנה. ויצעק העם אל משה, ויתפלל משה אל אדוני, ותשקע האש. ויקרא שם המקום ההוא תבערה, כי בערה בם אש אדוני. והאספסוף אשר בקרבו התאבו תאווה, וישובו ויבכו גם בני ישראל ויאמרו, מי יאכילנו בשר? זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, את הקישואים ואת האבטיחים, ואת החציר ואת הבצלים ואת השומים. ועתה נפשנו יבשה אין כל בלתי אל המן עינינו, והמן כזרע גד הוא, ועינו כעין הבדולח. שתו העם ולקטו וטחנו ברחיים, או דחו במדוכה ובישלו בפרור ועשו אותו עוגות, והיה טעמו כטעם לשד השמן. וברדת הטל על המחנה לילה, ירד המן עליו, וישמע משה את העם בוכה למשפחותיו, איש לפתח אהלו, וייחר אף אדוני מאוד, ובעיני משה רע. ויאמר משה אל אדוני, למה הרעות לעבדך, ולמה לא מצאתי חן בעיניך לשום את מסע כל העם הזה עלי? האנוכי הריתי את כל העם הזה, אם אנוכי ילידתיהו, כי תאמר אלי שאהו וחכך, כאשר יישא האומן את היונק על האדמה אשר נשבעת לאבותיו. מאין לי בשר לתת לכל העם הזה, כי יבכו עלי לאמור, תנה לנו בשר ונאכלה? לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה, כי כבד ממני. ואם ככה אתה עושה לי, הרגני נא הרוג, אם מצאתי חן בעיניך, ואל אראה ברעתי. ויאמר אדוני אל משה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל אשר ידעת, כי הם זקני העם ושוטריו, ולקחת אותם אל אוהל מועד, והתייצבו שם עמך. וירדתי ודיברתי עמך שם, ואצלתי מן הרוח אשר עליך, ושמתי עליהם, ונשאו איתך במסע העם, ולא תישא אתה לבדיך. ואל העם תאמר, התקדשו למחר, ואכלתם בשר, כי בכיתם באוזני אדוני לאמור, מי יאכילנו בשר, כי טוב לנו במצרים, ונתן אדוני לכם בשר ואכלתם. לא יום אחד תאכלון ולא יומיים, ולא 5 ימים ולא 10 ימים ולא 20 יום, עד חודש ימים, עד אשר יצא מאפיכם, והיה לכם לזרע, יען כי מאסתם את אדוני אשר בקרבכם, ותבכו לפניו לאמור, למה זה יצאנו ממצרים? ויאמר משה, 600,000 רגלי העם אשר אנוכי בקרבו, ואתה אמרת, בשר אתן להם, ואכלו חודש ימים. הצון ובקר ישחט להם ומצא להם, אם את כל דגי הים יאסף להם ומצא להם. ויאמר אדוני אל משה, היד אדוני תקצר, עתה תראה היקרך דברי אם לא. ויצא משה וידבר אל העם את דברי אדוני. ויאסוף 70 איש מזקני העם, ויעמד אותם סביבות האוהל, וירד אדוני בענן וידבר אליו, ויצל מן הרוח אשר עליו, וייתן על 70 איש הזקנים, ויהי כנוח עליהם הרוח, ויתנבאו ולא יספו. וישארו 2 אנשים במחנה, שם האחד אלדד, ושם השני מדד, ותנח עליהם הרוח, והמה בכתובים, ולא יצאו האוהלה, ויתנבאו במחנה. וירוץ הנער ויגד למשה ויאמר, אלדד ומדד מתנבאים במחנה. ויען יהושע בן נון משרת משה מבחוריו ויאמר, אדוני משה כלאם. ויאמר לו משה, המקנא אתה לי, ומי ייתן כל עם אדוני נביאים, מי ייתן אדוני את רוחו עליהם.
ויאסף משה אל המחנה, הוא וזקני ישראל. ורוח נסע מאת אדוני, ויגז לסלבים מן הים, וייטוש על המחנה כדרך יום כה וכדרך יום כה, סביבות המחנה וכאמתיים על פני הארץ. ויקום העם כל היום ההוא וכל הלילה, וכל יום המוחרת, ויאספו את הסלב הממעיט אסף 10 חומרים, וישתחו להם שטוח סביבות המחנה. הבשר עודנו בין שיניהם, טרם יקרת, ואף אדוני חרב עם, ויח אדוני בעם מכה רבה מאוד, ויקרא את שם המקום ההוא, קברות התאווה, כי שם קברו את העם המתאבים. מקברות התאווה נסעו העם חצרות, ויהיו בחצרות.